שלום לכולם, שמי יעל נזר, אני מדריכה ומורה לעברית בחטיבת הביניים שזר בכפר סבא. הגעתי אליכם היום במיוחד כדי ללמד אתכם. קחו לכם מחברת וכלי כתיבה, וכבר אנחנו מתחילים. מי צריך מילות קישור? במהלך השיעור נחשוב על השאלה הזו. יש לנו פה משפטים, שלושה משפטים. מה ניתן להוסיף למשפטים כדי להבין אותם? אני אקרא את המשפטים. לאחרונה ירדו שלגים בצפון. אתר החרמון פתוח למבקרים. לא למדתי למבחן. הצלחתי. נהג זוכה מגרימת תאונה בצומת, שהגיע מנתיב שבו היה שלט עצור. האם אפשר להבין את המשפטים באופן הבא? בואו נראה מה יקרה אם אני אוסיף את המילים הבאות. לאחרונה ירדו שלגים בצפון, לכן אתר החרמון פתוח למבקרים. האם עכשיו ניתן להבין את המשפט טוב יותר? אנחנו יכולים להבין ולראות שהמשפט הזה מתאר סיבה ותוצאה. בואו נראה מה קורה במשפט הבא אם אני אוסיף לו מילת קישור. לא למדתי למבחן. למרות זאת, זאת אומרת, בניגוד לציפייה שלי, הצלחתי. נהג זוכה מגרימת תאונה בצומת, אף על פי שהגיע מנתיב שבו היה שלט עצור. גם פה יש לנו ציפייה שוויתרנו עליה. אז מכאן אנחנו יכולים להבין וללמוד כי מילות הקישור תורמות להבנת היחס בין חלקי המשפט. בואו נעשה עוד דוגמה כדי לראות האם באמת מילות הקישור נחוצות. מהו הקשר הלוגי שמציינות מילות הקישור? מכיוון שהמיתון במשק מחריף, הייצור התעשייתי הואט. יש לנו פה קשר של סיבה ותוצאה. הסיבה היא המיתון במשק מחריף. התוצאה היא שהייצור התעשייתי הואט. מילת הקישור, מכיוון שיצרה פה את הקשר הלוגי. שופט התעבורה בלוד קיבל את גרסת הנאשם וזיכה אותו. מהו הקשר הלוגי שמציינת מילת הקישור ו? מה אתם אומרים? שופט התעבורה, אני אנסה להמיר את מילת הקישור הצבועה במילה אחרת. שופט התעבורה בלוד קיבל את גרסת הנאשם ולכן זיכה אותו. ולכן, מה זה אומר? גם פה יש קשר של סיבה ותוצאה. שופט התעבורה קיבל את גרסת הנאשם וזו הסיבה שהוא זיכה אותו. בואו נכיר מילות קישור. מה נלמד היום? נלמד או נכיר את תפקידן של מילות הקישור, נמיין מילות קישור על פי קשרים לוגיים, ונבדוק את תרומת מילות הקישור להבנת הטקסט. איך מילות הקישור עוזרות לנו להבין טקסטים טוב יותר, ולא רק בשיעורי העברית. אז מה דעתכם שנשחק קצת? יש לנו כאן קוד סריקה. אני מזמינה אתכם לשחק ביחד איתי. הקוד שלנו, שימו לב, הוא 26972. סירקו את הקוד ונשחק ביחד. אולי אני אכנס מכאן. אוקיי. אז הקוד שלנו הוא 26972. הופ, לא. עשרה לי ספרה, בואו נבדוק 26972. בדקו גם אתם שרשמתם את הקוד הנכון. ובואו ניכנס ונשחק. זה איתי יותר.
המשטרה וגם כוחות הביטחון נערכים לסיוע במצב החירום, וגם הוספה, קשר לוגי של הוספה. הטיולים מיועדים לילדים ולמבוגרים. גם פה יש לנו קשר לוגי של הוספה. רבים מאזינים לחדשות כדי לדעת כיצד לפעול, כדי תכלית, מטרה, תכלית זו מטרה, כדי לדעת כיצד לפעול. הכינרת עלתה הודות לריבוי הגשמים, הודות, זאת אומרת, מהסיבה שירדו הרבה גשמים, זו סיבה ותוצאה. על אף הסגר, אנו שומרים על אופטימיות, פה יש לנו תיאור ויתור, אנחנו מוותרים על הציפייה, ובכל זאת שומרים על אופטימיות. כשקראנו את הספר, הפלגנו למחוזות הדמיון, פה יש לנו זמן, כאשר. בואו נמשיך. למרות הגשם, יצאנו לטיול. למרות הגשם, תיאור ויתור, הגשם לא גרם לנו לא לצאת. כלי הרכב מזהמים את הסביבה, לכן שואפים לצמצמם. פה יש לנו קשר לוגי של סיבה ותוצאה. לאחר שתסתיים החופשה, נחזור לשגרה. מה יש לנו פה? זמן. לאחר היא מילת קישור של זמן. בשביל להצליח, כדאי להתאמץ. יש לנו פה תכלית. או, יפה. אז בואו נראה אם צדקנו. והמשפטים שמתאימים לוויתור הם לקראת הגשם, למרות הגשם יצאנו לטיול. על אף הסגר, אנו שומרים על אופטימיות, סיבה ותוצאה. הכינרת עלתה הודות בגלל לריבוי הגשמים. כלי הרכב מזהמים את הסביבה, לכן שואפים לצמצמם. תכלית, בשביל להצליח, כדאי להתאמץ. גם לכם כדאי להתאמץ כדי שתוכלו להצליח, תלמידים יקרים. רבים מאזינים לחדשות כדי לדעת כיצד לפעול. מה יש לנו פה? אמרנו, תכלית, תכלית, מטרה. הוספה, טיולים מיועדים לילדים ולמבוגרים. גם לילדים, גם למבוגרים. המשטרה וגם כוחות הביטחון נערכים לסייע במצב החירום. הוספה ומילות קישור של זמן. כשקראנו, כאשר קראנו את הספר, הפלגנו למחוזות הדמיון. לאחר שתסתיים החופשה, נחזור לשגרה. ואנחנו נחזור למצגת שלנו. מקווה שגם אתם שיחקתם ביחד איתי. אוקיי. ועכשיו נתאם ממילות הקישור בנושא שווה, אבל שונה. חישבו על מילת הקישור אבל בהמשך. נתרגל ביחד, אני מזמינה אתכם לשאלות מאתגרות ומעניינות. מתחילים. אולי כדאי שתכתבו במחברת ויחד איתי. אז קודם כל, זוהי הפסקה שלנו, עליה יבוסס התרגול שלנו. הפסקה מבוססת על טקסט מתוך קבלת האחר, ואני אקרא אותה. שוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי, כי כל בני האדם שונים זה מזה, בגזע, בצבע, בדת, במין, בגיל ועוד. למרות זאת, הם יוצרים גם מקור למתחים. התביעה ליחס שווה וכבוד לכל אדם היא ערך בסיסי בתרבותנו, ויש לכבד את זכותו של אדם וקבוצה להיות שונה וייחודי. עם זאת, חשוב להשתלב כשווה בקבוצה, בלי לטשטש את הזהות של האדם. המשפטים שיופיעו בהמשך, כמו שאמרתי, בתרגולים המאתגרים שלנו, מבוססים על פסקה זו. התרגול הראשון, מוכנים? בואו נראה.
המירו, החליפו את מילת הקישור המודגשת, מבלי לפגוע במשמעות הפסקה. שוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי, מאחר שכל בני האדם שונים זה מזה, בגזע, בצבע, בדת, במין, בגיל. היי, מה אתם אומרים? איך אני יכולה להמיר את מילת הקישור מאחר ש... מה אתם אומרים? יש לכם הצעות? אז בואו נראה. אני יכולה להמיר אותה במילת הקישור משום ש... בואו נבדוק. שוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי משום ש... כל בני אדם שונים זה מזה. בגזע, בצבע, בדת, במין ובגיל. שימו לב שמילת הקישור משום היא מילה נרדפת, היא מילת קישור נרדפת, יש לה את אותה המשמעות הלוגית. מפני שכל בני האדם שונים זה מזה? אפשר? מכיוון שכל בני האדם שונים זה מזה? אפשר? ויש עוד הרבה מאוד מילות קישור שמבטאים קשר לוגי של סיבה ותוצאה. שוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי. האם זו הסיבה והתוצאה? זוהי הסיבה. התוצאה היא, מאחר שכל בני אדם שונים זה מזה, בגזע, בדת, במין ובגיל. נמשיך לתרגל. אוקיי, שאלה חדשה למחשבה. כתבו במקום מילת הקישור המודגשת, מילת קישור אחרת, מבלי לשנות את משמעות המשפט. שימו לב טוב טוב, שאלה לא פשוטה. התביעה ליחס שווה וכבוד לכל אדם היא ערך בסיסי בתרבותנו, ויש לכבד את זכותו של אדם וקבוצה להיות שונה וייחודי. מה יש לנו פה? ואני יכולה להגיד, כתוצאה מכך, יש לכבד את זכותו של האדם. כבוד האדם הוא ערך בסיסי. מהי התוצאה? התוצאה, יש לכבד את זכותו להיות שונה וייחודי. בשל כך, יש לכבד את זכותו של אדם וקבוצה להיות שונה וייחודי. אנחנו רואים שניתן להחליף, להמיר את מילת הקישור ובמשפט, למילות הקישור כתוצאה מכך, בשל כך. מהו הקשר הלוגי? גם פה הקשר הלוגי הוא קשר של סיבה ותוצאה. איזו מילת קישור תורמת להבנת הקשר הלוגי במשפט? יש לנו פה מילות קישור במשפט. נסו לזהות אותם וזהו את מילת הקישור מביניהן שתורמת להבנת הקשר הלוגי במשפט. מילות קישור בעלות קשרים לוגיים שונים יוצרות משמעות שונה. בואו נראה. אוקיי, קצת זז לנו הריבוע. מילת הקישור היא למרות. שוני וייחודיות תורמות לעולם עניין ויופי, למרות זאת הם יוצרים גם מקור למתחים. אז מהו הקשר הלוגי פה? אנחנו מצפים ששוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי, שיהיה משהו חיובי. אז מופיעה מילת הקישור, מילת קישור של קשר לוגי של ויתור, שמראה שלמרות הציפייה הם יוצרים גם מקור למתחים. קשר לוגי של ויתור. במשפטים הבאים יש אפשרות לשבץ שתי מילות קישור בקשרים לוגיים שונים. הוסיפו את מילות הקישור המתאימות והסבירו את ההבדל בין המשפטים מבחינת המשמעות. אני מבינת לכם כמה דקות פה לחשיבה. כל מי שיש לו מחברת לפניו מתבקש לנסות. אנשים שונים זה מזה. ובמקרים רבים נגרמים מתחים ביניהם. אנשים שונים זה מזה, ובמקרים רבים לא נגרמים מתחים ביניהם. עכשיו האתגר הוא להוסיף מילות קישור בקשרים לוגיים שונים.
אנשים שונים מזה מזה, ולכן במקרים רבים נגרמים מתחים ביניהם. אנשים שונים זה מזה, ולמרות זאת במקרים רבים לא נגרמים מתחים ביניהם. ולכן קשר לוגי של סיבה ותוצאה, למרות זאת קשר לוגי של ויתור. בהפסקה אני מזמינה אתכם לחפש טקסטים בספרי הלימוד או בעיתונות המקוונת, ולחשוב כיצד מילות הקישור המופיעות בטקסטים מדגישות את המשמעות הלוגית. נתראה לאחר ההפסקה.
תלמידים יקרים, חזרנו מהפסקה. אני בטוחה שעיינתם בטקסטים, בספרי הלימוד, בעיתונות המקוונת, ושמתם לב כיצד מילות הקישור יכולות לסייע לכם להבין את הטקסט טוב יותר. אז מי צריך מילות קישור? ממשיכים. לפני שנעבור לצפות בסרטון, נקרא את הפסקה השלמה, ונחשוב מהי תרומת מילות הקישור להבנת הרעיונות המובעים בה. אותה פסקה שעסקנו בה במהלך כל התרגול שלנו. עכשיו, אחרי שתרגלנו, בואו נראה. שוני וייחודיות תורמים לעולם עניין ויופי, וגם יופי. כי כל בני אדם שונים זה מזה. שימו לב שהמילה שונים נקראת גם מקדם ארגון, כי אחריה יהיה פירוט של השונות בין בני האדם. שונים זה מזה, בגזע, בצבע, בדת, במין, בגיל ועוד. למרות זאת, למרות שהם שונים ומוסיפים עניין ויופי, הם יוצרים גם מקור למתחים, כמו שאנחנו מכירים. התביעה ליחס שווה וכבוד לכל אדם היא ערך בסיסי בתרבותנו. ויש, זוכרים, ולכן יש לכבד את זכותו של אדם וקבוצה להיות שונה וייחודי. עם זאת, חשוב להשתלב כשווה בקבוצה בלי לטשטש את הזהות של האדם. עכשיו נצפה בסרטון. ואני רוצה גם פה שכולכם תהיו במצב של כתיבה עם המחברות. עם כלי כתיבה, ובזמן שנצפה בסרטון, ציינו איזו מילת קישור מתוכו גורמת להבנת הטענה שהוא מציג, המסר שהוא מציג. נמקו את הקביעה שלכם וכתבו מהו המסר של הסרטון ואיך מילת הקישור גורמת להבנתה של הטענה והמסר. יצא לך פעם להרגיש שונה? להסתכל על קבוצת אנשים. או אפילו לעמוד מול אדם אחד. ולהגיד לעצמך משהו במוזר. יצא לך פעם לשאול, למה אני לא כמו כולם? זה קשה, אין ספק. להיות אחר. שונה. לדעת שיש בך משהו יוצא דופן. משהו שלא מתקבל על ידי החברה. זה קשה להיות אתה בעולם המטורף הזה. קשה. אבל שווה. אתה אחר. גבוה. נמוך. חנון. מוזר. בהיר. כהה. דתי. חילוני. אתה לא כמו כולם. אז מה? אתה אני. אני אתה. שנינו יוצא דופן. שנינו מיוחדים. תסתכל מסביבך. אתה לא שונה. אתה מיוחד. אתה מדהים. את יפה כמו שאת, ולא משנה מה יגידו. תסתכל על עצמך. תתגאי בעצמך. תגידו לעצמכם, אני שונה ואני אוהב את זה. זה חלק ממני. זה אני. אנחנו אמיצים, אנחנו שונים, ואנחנו שווים את זה. ואנחנו בדיוק כמו כולם, והגיע הזמן להראות את זה. יש לכם אומץ? אז אני אחזור למצגת שלנו. אוקיי. צפינו בסרטון
ומה ראינו? איזו מילת קישור היא המילה שעזרה לנו להבין את המסר? מילת הקישור היא אבל. שונה, אבל שווה. זה קשר לוגי יש פה, יש פה קשר לוגי של ויתור. למרות שאנחנו שונים, אנחנו שווים וזכאים להיות כמו כולם. לא פעם נדרש אומץ כדי להיות שונה. בטקסטים הבאים שאני אציג בפניכם, תרגול מתוך תחומי דעת, כמו שאתם בהפסקה חיפשתם טקסטים שונים, גם אני רציתי להדגים לכם, להמחיש לכם שלא רק בשיעור העברית אנחנו עוסקים במילות הקישור, אלא אנחנו נתקלים בהם, בכל טקסט שאנחנו קוראים, ולכן רציתי שנתרגל מתוך תחומי הדעת. אני מאוד מאוד סקרנית אילו טקסטים אתם מצאתם, אני בטוחה שזה לא היה מספרי ההיסטוריה והמדעים, אבל אני כן מצאתי טקסט מתוך מסע אל העבר, מתוך ספר ההיסטוריה שלכם בכיתה ח', ובואו נראה איך אנחנו יכולים להבין את הטקסט טוב יותר בעזרת הבנת התפקיד של מילות הקישור ואיך הן תורמות ליחסים בין המילים והמשפטים. ויכוח באספה הלאומית על שוויון אזרחי ליהודים. שאלת מעמדם של היהודים עלתה לדיון באספה הלאומית כבר באוגוסט 1789. חברי האספה הלאומית של צרפת דנו בשאלות, האם החירות והשוויון שהוכרז עליהם בהצהרת זכויות האדם והאזרח חלים גם על היהודים? האם היהודים הם אזרחים שווים בלא כל סייג? כמו כולם, למרות הרעיונות שהובעו בהצהרת זכויות האדם והאזרח, נדרשה חקיקה מיוחדת בעניין היהודים. אני אעצור פה ואני אסביר. מילת הקישור למרות, מה היא מראה פה? היא מראה שלמרות ההכרזה על החירות והשוויון בהצהרת זכויות האדם והאזרח, למרות הציפייה לשוויון לכולם, נדרשה חקיקה מיוחדת בעניין היהודים. מילת הקישור למרות יוצרת קשר לוגי של ויתור, והיא מראה שלמרות שהוכרז שוויון לכל אדם ואזרח על היהודים, זה לא חל. ובואו נמשיך לקרוא. בעת הדיונים באספה הלאומית בנושא זה, נשמעו קולות רבים שהתנגדו להענקת שוויון מלא ליהודים. בעיקר בלטו בהתנגדות למתן שוויון הזכויות צירים התומכים בשלטון המלוכני, אנשי הכמורה הקתולית וצירים מאלזס לורן. טענתם המרכזית הייתה שאין להעניק ליהודים זכויות אזרח, כי אין שום סיכוי שהם, היהודים, ישתלבו באומה הצרפתית. מילת הקישור כי מחלקת את המשפט לשני חלקים. לפני המילה כי, מה יהיה לנו כאן? התוצאה, אין להעניק ליהודים זכויות אזרח. מה הסיבה לכך? כי אין שום סיכוי שהם ישתלבו באומה הצרפתית. אז שימו לב שמילת הקישור מחלקת את המשפט ועוזרת לנו להבין את הסיבה והתוצאה במקרה של קשר לוגי של סיבה ותוצאה. היהודים אינם קבוצה דתית אלא אומה, ולכן, וזו הסיבה, שלעולם לא יוכלו להיות צרפתים אלא יישארו אומה בתוך אומה. בניגוד לצרפתים שהם חלק מהאומה, היהודים יישארו אומה נפרדת תמיד, ולכן תמיד ישפו לחזור לארץ אבותיהם. חשבו, איך תרמו לנו מילות הקישור להבנת הטקסט בתחום הדעת, היסטוריה, ואיך הם יתרמו גם לכם להבין טקסטים בספרי הלימוד? וניקח דוגמה נוספת, בתחום הדעת, מדעים. הטקסט עוסק במדידות של תנאי הסביבה. טמפרטורה. מקור החום העיקרי בכדור הארץ היא קרינת השמש, והטמפרטורה
היא אחד התנאים החשובים בסביבה. שימו לב שהוו פה, מהו הקשר הלוגי שהיא תורמת במשפט, מקור החום העיקרי בכדור הארץ היא קרינת השמש, ולכן הטמפרטורה היא אחד התנאים החשובים בסביבה, ולכן מראה לנו על קשר לוגי של סיבה ותוצאה. זאת מפני, הסיבה היא, מפני שרוב היצורים החיים מתקיימים בטווח טמפרטורות צר. זאת אומרת שרוב היצורים החיים יכולים לשרוד בטווח טמפרטורות שאינו עולה על כ-40 מעלות צלזיוס. אך, אנחנו רואים שיש פה ניגוד. יש גם יצורים שיכולים להתקיים בטמפרטורות קיצוניות שמ-60 מעלות צלזיוס מתחת לאפס. באזורים קפואים ומושלגים ועד ל-60 מעלות צלזיוס או יותר במדבריות, במעיינות חמים, בקרבת התפרצויות וולקניות שבעומק האוקיינוסים וכדומה. גם המילה כאן מראה על הוספה. נכון שרוב היצורים מתקיימים בטווח טמפרטורות שאינו עולה על 40 מעלות צלזיוס, אך יש גם יצורים שכן יכולים להתקיים בטמפרטורות קיצוניות. באזורים קפואים ומושלגים, שימו לב שבמקרה של והטמפרטורות, הקשר הלוגי היה סיבה ותוצאה. זה לא אומר שתמיד שאנחנו ניתקל במילת קישור, אנחנו נהיה בטוחים שהיא שייכת לקשר לוגי מסוים, כי אם כך אנחנו עלולים לטעות בהבנה של המשמעות של הטקסט, אלא אנחנו נבין באמצעות הקריאה של הטקסט כולו. במקרה הזה קפואים ומושלגים, מילת הקישור וו פה מתארת הוספה. או ועד ל-60 מעלות צלזיוס, או יותר. מה יש לנו כאן? או מראה לנו על קשר לוגי של השוואה. אוקיי. עכשיו, יש לנו כאן, רגע. משימה לתרגול. גם פה אתם מוזמנים לסרוק את הקוד, כדי שתוכלו להיכנס לתוך טופס ולענות בתוכו על המשימה. שימו לב שבטופס שאתם תענו בתוכו, אתם תציינו את שמכם, שם המשפחה שלכם, את בית הספר, כך שאפשר יהיה אחר כך למיין את התשובות ולהעביר לבתי הספר את התשובות היפות. אני בטוחה שיהיו לכם תשובות נפלאות. אני אקרא רגע את המשימה, אני אסביר אותה, בזמן שאתם תסרקו את הקוד. הפכו את כל המשפטים לטקסט מקושר ולחיד. לחיד, הכוונה שהוא הופך להיות טקסט, פסקה אחת מקושרת. כלומר, שאינו כתוב בנקודות ובמשפטים שאינם מקושרים. צהל מתכנן להקים בסיס צבאי ליד נחל עירון. צהל קרת עצים ביער שקד שליד הנחל. תושבי היישובים פתחו במאבק צבאי ומשפטי. השר לאיכות הסביבה התערב בעניין. אתמול הופסקו העבודות בעקבות פניית השר לרמטכ"ל. היום העבודות חודשו. התושבים זועמים על חידוש העבודות. שימו לב שהטקסט עכשיו אינו מקושר ואינו לחיד. הוא כתוב בנקודות, אבל אם אנחנו נשתמש במילות הקישור שלמדנו היום, אנחנו נוכל ליצור קשר בין המשפטים ולהפוך את הטקסט לטקסט מקושר ולחיד. אז בואו נחשוב איך אפשר לעשות את זה. מה הקשר בין המשפט הראשון לשני? צה"ל מתכנן להקים בסיס צבאי ליד נחל עירון. צהל קראת עצים, האם יש קשר בין שני המשפטים? נראה לי שיש פה קשר של סיבה ותוצאה, מה אתם אומרים? תושבי היישובים פתחו במאבק צבאי ומשפטי,
השר לאיכות הסביבה התערב בעניין. איזה קשר יכול להיות בין המשפטים? אתמול הופסקו העבודות בעקבות פניית השר לרמטכ"ל. היום העבודות חודשו. מה הקשר הלוגי שיכול להיות כאן? התושבים זועמים על חידוש העבודות. אתם רואים שכשאני קוראת ואני מנסה להבין את הקשר בין המשפטים, אני יכולה באמצעות מילות הקישור ליצור טקסט לחיד מקושר שניתן לקרוא ולהבין אותו באופן טוב. אני מאחלת לכם המון המון הצלחה וגם מזמינה אתכם לתרגל בספרי הלימוד שלכם, באתרי התוכן שפתוחים לכולכם, והמשיכו לעבוד ולתרגל. אנחנו מהר מאוד נחזור לשגרה ונידרש לידע. כמו שראיתם, מי שלומד, מי שמצליח, מי שתורח, מצליח גם. אני מאחלת לכם המון הצלחה ונתראה בשיעור הבא.